ערב טוב לכולם, יום חמישי, שעות הערב, אני מקווה שאתם איתנו. תודה למארגנים על הקורס, לדעתי החשוב והממצה לגבי העקרונות של יסודות המס בישראל. סוגיות מאוד מעניינות. אני נבחרתי לדבר על מיסוי מקרקעין, נושא ככל הידוע לי זה אחד הענפים שהכי הרבה עורכי דין מתעסקים, הוא נושק ונוגע במגוון של ענפי משפט, ורבים מאיתנו, מחברינו, עושים עסקאות נדל"ן כאלו ואחרות, וחשוב מאוד להבין את היסודות, כדי אחר כך לא לעשות חלילה שטויות. אז נתחיל, יש לנו הזמן קצר, המלאכה מרובה. אוקיי, אני תמיד אוהב להתחיל למעשה בזכות שלנו שניתנה לנו, שלמעשה היא חובה, לגבי תכנון מס. האם זה לגיטימי? לא תמיד אוהבים אותנו מתכנני המס, לא תמיד רואים אותנו בעין חיובית, אבל כל אחד עושה את העבודה שלו, ואנחנו רוצים לעשות אותה על הצד הטוב ביותר, כמו שאני תמיד אומר, ואני נתלה באילנות מאוד גבוהים, פסיקה של כבוד הנשיא שמגר בפרשת חזון, והוא קובע, עצם העובדה שהצדדים בחרו במבנה משפטי דל מיסים, אינה מצביעה על כך שהמבנה מלאכותי הוא בדוי. שימו לב, זכותם ואף חובתם של מומחים בענייני מיסים לתכנן עסקאות משפטיות, כך שלא תהיינה עתירות מס. שאלת גבולות תכנון המס היא שאלה קלאסית ונצחית, הנקבעת בהתאם לנסיבות הספציפיות של כל עניין ועניין. רבותיי, זה למעשה שם אותנו בפרונט, למעשה בכל עסקה ובכל מתווה שאנחנו בונים, למצוא את הדרך האופטימלית מבחינת היבטי המיסים, להציע את זה ללקוח, ירצה ייקח, לא ירצה לא ייקח, זה גם בסדר. אבל אנחנו צריכים להראות את הדרך הזאת. ומפה אנחנו מתחילים. עקרונות היסוד, רבותיי, של חוק מיסוי מקרקעין. קודם כל, חוק מיסוי מקרקעין חל רק על מקרקעין בישראל. זאת אומרת שמי שאין לו נכס מקרקעין בישראל, והוא רכש דירה או חנות או קרקע מחוץ לגבולות ישראל, אם וכאשר ימכור אותה, חוק מיסוי מקרקעין לא רלוונטי לגביו. ממש לא. זה חשוב מאוד. נקודה שנייה, חוק מיסוי מקרקעין חל רק על עסקאות שהן במישור ההוני, ואומר לא בפן העסקי. זאת אומרת, בן אדם שקונה ומוכר דירות, קבלן, חברת נדל"ן, לא נכנסות בכלל לשעריו של חוק מיסוי מקרקעין. הם ממוסים בכלל בחוק מס הכנסה. וגם זה נקודה שחשוב לדעת אותה ולהתייחס אליה. גם בעבודתנו היומיומית, גם מול לקוחות פרטיים. תכף אנחנו נראה איך זה יכול להיות באוכרנו, אם לא נדע את הדברים הללו. נקודה שלישית, מס שבח משולם רק על השבח, דרך אגב על השבח הריאלי, בדירות מגורים, ואומר, בוחנים את העלות, יום רכישה, אם היו השקעות, זה בוחנים מול התמורה שמתקבלת, אם יש שבח ריאלי, אזי על כך ישולם מס שבח. אם אין שבח, לא ישולם מס. יתרה מזאת, הרבה פעמים אנחנו מדברים ופונים ללקוחות, אומרים לו, תקשיב, יכול להיות שהעסקה הזאת חייבת במס. הרבה ישראלים שומעים חייב במס, הוא כבר לא, הוא מאבד אותך, הוא לא רוצה לשמוע. לפעמים החוב במס הוא מינורי, 10,000 שקל, 15,000 שקל, על עסקה של 1,000,000 שקלים. אז נא להאיר את עיניהם, שלא תיפול רוחכם, גם אם העסקה נקראת חייבת, זה יכול להיות חוב מאוד מינימלי, ואפשר לחיות עם זה. זה לגבי נקודה שלישית. נקודה רביעית, עקרון רציפות המס. רבותיי, זה עיקרון חשוב ביותר בפקודת מס הכנסה, בחוק מיסוי מקרקעין. המחוקק לא נותן או שואף שלא יהיו מצבים שתקופה מסוימת הנכס מוחזק בידי מין דהוא, והוא לא יחויב במס. ולכן גם כאשר אנחנו נותנים מתנה או מקבלים מתנה, או יורשים או מורישים, מי שמקבל את המתנה או מי שמקבל את הירושה נכנס לנעלי נותן המתנה, נכנס לנעלי המוריש, אין לעניין יום הרכישה, אין לעניין העלות. וככה אנחנו למעשה יוצרים פה את עיקרון רציפות המס. לא ייווצר מצב שתקופה מסוימת לא יחול חיוב במס. חשוב לדעת את זה, ולכן גם כשנותנים מתנה, וגם כמובן מכוח האילוצים שהולכים לעולמנו ונותנים את הירושה, זה לא ביטול המס, אלא זה למעשה דחיית המס.
ותכף נבין מה המשמעות של דחיית המס. והנה הנקודה הנוספת והחשובה, רבותיי, דחיית מס בעיקרון, תמיד יש יוצאים מן הכלל, שאנחנו לא פוגשים אותם לרוב, אבל בדרך כלל דחיית מס זה חיסכון במס. תמיד הלקוח, הנישום, האזרח, ידע טוב יותר לעשות עם כספו, מאשר הוא ייתן את זה למדינה והיא תעשה עם זה לצרכיה שלה. ולכן תמיד הרעיון הוא לדחות את המס, כמובן, בדרכים חוקיות. תמיד בדרכים חוקיות ובסיסיות, כדי שהכסף שיהיה אצלנו, אנחנו יודעים מה לעשות איתו, אנחנו יודעים מה לעבוד איתו, אנחנו יודעים איך להשתמש בו, ועדיף שהוא יהיה אצלנו. וזה מתחבר גם להרצאה הקודמת של יגיל, לגבי התאגדות כחברה או כעצמאי, זה מאוד חשוב להבין את זה. נקודה נוספת, והיא גם כן חשובה, ולא תמיד אנשים זוכרים אותה, לא תמיד אנשים מסבים את תשומת ליבם של הלקוחות שלנו, רבותיי. מס שבח הוא למעשה מהווה מקדמה על חשבון רווח הון. הווה אומר, זה שמפקיד השומה, זה שמנהל מיסוי מקרקעין, לכאורה או לא לכאורה, טיפל בעסקה או לא טיפל בעסקה כי עבר הזמן, זה עוד לא נותן לנו קלירנס. צריך להסביר את הלקוח. הווה אומר, אם וכאשר אותו לקוח, נגיד הוא עצמאי, או מגיש דוחות, או לא יגיש דוחות, ויבקשו ממנו להגיש דוחות, ויבחנו את העסקה, ופתאום יראו שלמעשה היא לא הייתה חייבת, היא לא הייתה פטורה, או שהיא לא הייתה חייבת ברווח הון, אלא במס עסקי, הוא צריך להבין את זה שעלולה להיות פה בעיה. ולכן צריך למנוע את זה קודם, להסביר לו את זה קודם, אוקיי? חשוב מאוד להבין את זה. מס שבח למעשה מהווה מקדמה, ונקבע לא אחת בפסיקה, שפקיד השומה רשאי לפתוח גם שומות שנסגרו במיסוי מקרקעין. חשוב להבין את זה. השלב הראשוני, רבותיי, מי כמונו שמח בחדווה, עוד מעט אנחנו עושים את השבוע, אבל ביום ראשון לקבל שיחת טלפון, מר ישראלי על הקו, שואל אותך, שלום עורך דין כהן, אתה עונה לו כמובן, מדבר, והוא שואל אותך, או שהוא מחמיא לך כמובן, ראיתי מאמר שלך בגוגל, התרשמתי מאוד ממך, אני מעוניין למכור דירה, כמה אתה לוקח? כמה אתה לוקח? רבותיי, ופה אנחנו נופלים, לא אני, לא אתם, כולנו נופלים, כמה אתה לוקח, 0.25%, 0.5%, החבר שלי עושה ככה, הבת שלי למדה שמה, רבותיי, זה לא רלוונטי. חשוב מאוד לפני שאנחנו נותנים את שכר הטרחה או את התעריף או את התעריפון או את המתווה, להבין מה העסקה בכלל, מי הבן אדם, מי הוא, מה הוא מוכר, האם הוא יודע מה הוא מוכר, למה הוא מצפה, הוא מצפה לפטור, אולי הוא לא יגיע לפטור הזה, ואז מלכתחילה מ-day one אנחנו לא נוכל לספק אותו, אנחנו לא נצא טוב מהעסקה הזאת, לא משנה כמה נגבה, אוקיי? אז חשוב מאוד להבין את זה, לעצור שנייה, לשאול אותו את השאלות הנכונות ולהתקדם. למשל, לקוח מזדמן למשרדכם, מספר לכם, אני יחיד, תושב ישראל, בעל דירה, רכשתי לפני 2 דירה נוספת תמורת 1,000,000 שקלים, שיפצתי אותה בעלות של 500,000. כעת אני מוכר אותה, יש לי קונה עכשיו חם על הדירה, מוכן לשלם 1,900,000. הוא שואל אותי, מה אני פטור, אני חייב במס, כמה? אז כמובן שאני לא אוהב לתת ייעוץ בטלפון ולא שיחות מסדרון, הייתי מזמן אותו למשרדי, בודק מה מומי, אבל גם אם אני לא אגבה על זה כסף, לפחות אני לא אפול לבור שחלילה אני לא יודע לצאת ממנו. ולמה? כי בעיקרון, אם אנחנו עושים את זה לפי 1,000,000 שקלים, התמורה היא 1.9 מיליון, בניקוי העלות 1,000,000, בניקוי השיפוץ 500,000, השבח הוא 0.4, מס 25%, ו100,000 שקל זה החבות המס שלו. אבל האם זה נכון? האם זה בטוח? אולי לא. בואו נראה דוגמה אחרת. בואו נראה פתרון אחר לאותה סיטואציה. התמורה 1,900,000, בניקוי העלות 1,000,000, שיפוץ 500,000, הרווח 400, אבל יכול להיות שיהיה פה מס שולי. יכול להיות שגם יהיה פה מע"מ, רבותיי. ואז אתם שואלים, איך זה יכול להיות? אז אני אסביר לכם איך זה יכול להיות. כי הלקוח הזה הוא לקוח מזדמן, אני לא מכיר אותו. אתם לא מכירים אותו. אולי הוא מתווך, אולי הוא אדריכל, אולי הוא שיפוצניק, אולי זה כבר עסקה שלישית רביעית שהוא עושה לאחרונה, ואנחנו לא יודעים, הוא לא סיפר לנו. בואו ניקח דוגמה שהוא לא ניסה להפיל אותנו, אלא הוא הדיוט בהי. הוא לא ידע שהוא צריך לספר לנו את זה. אבל זה חשוב, רבותיי, כי רשות המיסים בודקת את זה. והיא תבדוק והיא תראה, הוא כבר עשה כמה עסקות בשנים האחרונות. אז נכון שפטור הוא לא ביקש, וזה בסדר, לפעמים מצדו שהוא לא ביקש הפטור, אבל יכול להיות שגם לא מגיע לו את הרווח הון. כי הוא בכלל עסק. הוא עסקת אקראי. הוא לא סיפר לנו, אנחנו לא שאלנו אותו, ואנחנו אחרי זה נאמרו שוקת שבועה.
ולכן חשוב מאוד להבין מי עומד לפנינו, כמה עסקאות הוא עשה לאחרונה, במה הוא עוסק, אוקיי? מאוד מאוד חשוב שהוא לא יפיל אותנו, שאנחנו לא ניפול. זה דוגמה קטנה, אבל זה קורה, רבותיי, זה קורה. יפה, אז אנחנו כבר מגיעים למעשה לחלק מהשאלות שאנחנו צריכים לשאול את הלקוח המזדמן. מה הוא מוכר? תכף נראה. האם זה דירת מגורים? הוא מבחינתו מוכר דירת מגורים, אבל אולי זה לא הגדרה של דירת מגורים, אולי זה מחסן שהסבו אותו לדירת מגורים, וזה לא עומד בתנאי ההגדרה. מי הבעלים? יכול להיות רבותיי שהוא נכנס אלינו, ואיך אני אומר, הוא יודע לדבר עברית פלואנטלי, אבל הוא לא תושב ישראל. כי הוא לפני 5 שנים עזב את ישראל, הוא דיווח לרשות המיסים שהוא לא תושב ישראל, הוא מבחינתו רואה את עצמו תושב חוץ, והוא לא מספר לנו את זה. או שהוא לא יודע, או שהוא לא מבין, או שהוא שכח, או שחלילה הוא לא רוצה לספר לנו מנימוקיו שלו. ואם הוא לא תושב ישראל, זה סיפור אחר לגמרי. כמה זמן הוא מחזיק בדירה? כמה זמן הוא מחזיק בדירה? למה היא שימשה, רבותיי? יכול להיות דירת מגורים, אבל היא לא שימשה למגורים. היא שימשה למשרד. ואז מה קורה איתה? כמה דירות יש לו? אנחנו שואלים אותו כמה דירות יש לו, כמובן, אני מבין, אנחנו ישראלים, אתה תשאל אותי כמה דירות יש לו, יגיד לי, הוא יגיד לי, כשהוא מסתכל על יוסי, תגיד לי, אני מבין שאתה עבדת מסע, אבל אתה כבר לא שם, אז למה אתה שואל אותי כמה דירות יש לי? רבותיי, זה חשוב, לא כי אני חוקר מסע, ולא כי אני רוצה לדעת כמה נכסים יש לו, כדי לגבות שכר טרחה יותר גבוה, אולי זה גם נחמד, אלא כדי לדעת מי אני עומד. מבחינת הפעילות שלו במקרקעין, זה חשוב מאוד. האם לבעלים יש חלק בדירות אחרות? איזה חלק? עד שליש, חצי, ירושות, לא ירושות, קיבל מתנה, השתלט, מצא ברחוב, כל מיני סיפורים. האם הוא מכר דירה בשנים האחרונות? כמה מכירות? קנה מחר. רבותיי, רשות המיסים מסתכלת, היא הולכת אפילו 10 שנים אחורה, ובודקת עסקאות של נישומים. אוקיי? זה אני יודע מידע אישי. אז תבינו את זה ותשאלו ותיידעו את האנשים. מה התמורה? מה התמורה, רבותיי? הוא בא ואומר לי, תשמע, אני רוצה למכור דירה, 5 מיליון שקל, אני רוצה פטור. ב5 מיליון שקל אין פטור. הפטור הוא עד 4.5 מיליון, הוא צריך להבין את זה. יכול להיות שהוא לא ישלם הרבה מס, יכול להיות שאנחנו נמצא מתווה, נחלק, נכניס לו שם ההוצאות, כמובן בהתאם לחוק, אבל הוא צריך להבין שכנראה פטור בלא כלום הוא לא יהיה. אוקיי? יש עוד שאלות, האם הדירה נרכשה? האם היא ניתנה מתנה? מתי היא ניתנה מתנה? האם זה ירושה? מי היה מוריש? מתי? כל השאלות האלה, רבותיי, זה שאלות מאוד מאוד חשובות כדי שאנחנו נדע לתת לו את המתווה הנכון. כי יכול להיות שאחרי שאנחנו נסביר לו, תקשיב, התמורה היא ככה וככה, העלות ככה וככה, יצטרך לשלם פה מס ככה וככה. הוא יגיד לי, אתה יודע מה? אז אני לא מוכר. או אתה יודע מה? אני אחכה עוד קצת, שהמחיר יעלה. זה גם בסדר. אבל אנחנו צריכים להגיד לו את זה. אנחנו צריכים לתאר לו את המציאות. לא כמו שהוא חושב, או כמו שהוא קרא בדוקטור גוגל. אוקיי, בואו נראה כמה מושגי יסוד כדי שניכנס לעובי הקורה. מקרקעין, רבותיי. מקרקעין זה למעשה קרקע בישראל, כמו שאמרנו, לרבות בתים, בניינים, דברים אחרים המחוברים לקרקע, חיבור של קבע. הווה אומר שאם אם נכנס לכם לקוח, והוא מוכר אחוזה, והוא אומר, תשמע, אני עוזב את הארץ, או אני לא רוצה כלום, אני משאיר את זה as is, כולל הריהוט, כולל הכל, אז אני מסביר לו, רגע, יש לך פה מס שבח, כי זה, האחוזה היא שווה 10 מיליון. אז הוא אומר לי, מה פתאום 10 מיליון בשבח? יש לי איזו דירה יחידה שלי. אני מסביר לו, תקשיב, היה תיקון, עד 4.5 זה פטור, מעל 4.5 זה חייב, יהיה לך כבר למעשה חצי פטור, חצי חייב. אז הוא מסביר לי, אבל אני מוכר את הכל עם זה. אז אני מסביר, אוקיי, טוב שאתה אומר לי. הווה אומר, אתה מוכר גם את הריהוט, אתה מוכר את הארונות, אתה מוכר את השטיחים, אתה מוכר את התמונות, אתה מוכר את הכל. אז אפשר לעשות פה איזשהו מתווה. תביא לי שערכת שמיים, תגיד לי כמה עבור המיטלטלים, זה נקרא מיטלטלים לשימוש אישי, ואז זה לא נכנס לחוק מיסוי מקרקעין, כי אמרנו חוק מיסוי מקרקעין זה רק על מקרקעין בישראל. פינת אוכל זה לא מקרקעין, שטיח זה לא מקרקעין, תמונה זה לא מקרקעין, אוקיי? ואז אנחנו יכולים לסווג את זה לשתי עסקאות. הוא מוכר את המקרקעין, את הבית עצמו, כולל זכויות הבנייה נגיד ב8 מיליון, והתחולה היא 2 מיליון. אז על 2 מיליון הוא כבר מקבל את הפטור, כי זה מיטלטלים לשימוש אישי, זה בכלל מס הכנסה, ומס הכנסה נתן לזה פטור. אז יש לו כבר 2 מיליון פטורים. 8 מיליון, אנחנו נמצא את המתווה, נייחס הוצאות, ונראה כמה אפשר לשלם מס. אותו כנ"ל לגבי הקונה. גם הקונה אותו סיפור. הקונה גם כן. אם הוא קונה את הדירה פלוס המיטלטלים, אז רק הדירה, האחוזה עצמה, הבלוקים והזכויות בנייה, הם חייבים מס רכישה. כל המיטלטלים לשימוש עצמי, הם לא חייבים מס רכישה.
זאת אומרת, יש לנו פה ווין ווין משני הכיוונים, וצריך לדעת את זה, צריך להבין את זה, וצריך ליידע אותם לפני, אוקיי? חשוב מאוד. זכות במקרקעין, המס משולם על זכות במקרקעין, מה זה זכות במקרקעין? בעלות או חכירה לתקופה העולה על 25 שנים. עכשיו יבואו המתחכמים, ואנחנו פה ישראלים, והישראלים אוהבים להתחכם, שזה אנחנו מצליחים בתחומים מסוימים אחרים גם, ואומרים לו, תקשיב, אתה יודע מה? אני רואה שבעלות או חכירה בסדר, חכירה העולה על 25 שנה זה זכות, אז אני אעשה חכירה ל-24 שנה ו-11 חודש. אז זה לא זכות, אז אני לא צריך לשלם מס רכישה, אני לא צריך לשלם מס שבח, אוקיי? אז אתה אומר לו, רגע, אבל זה בלתי אפשרי. ואז הוא אומר לך, לא נכון, שמעתי את הפסיקה לאחרונה. אז נכון, הייתה פסיקה לאחרונה עם איזה קיבוץ ששכר, באמת חכר את המקרקעין לשם בניית טורבינת גז לחברת חשמל, וראו שמה שהיועצת המשפטית מאוד חריפה, היה כתוב 25 שנה, והיא תקנה את זה בפרון. היא קשמה לו 24 שנים ו-11 חודש. מנהל מיסוי מקרקעין תפס את זה כמוצא של הרב, והלך עם זה למשפט, אמר, הנה, אתם רואים, יש פה איזה פלילי, ניסתה להעלים, ניסתה להסתיר, בית המשפט קבע, רבותיי, עם כל הכבוד, כתוב 25 שנה ומעלה, ברגע שיש 24 שנה ו-11, זה לגיטימי, זה בסדר, זה תכנון מס סביר, אוקיי? אז גם את זה צריך לדעת. יפה, אנחנו ממשיכים. מחירה, מה זאת מחירה? רבותיי, זכות במקרקעין זה בין בתמורה, בין ללא תמורה, רבותיי, גם אם אתם נותנים מתנה, גם אם אתם מוותרים על הזכות שלכם, גם אם אתם שוכחים את הדירה במרכאות, גם אם אתם מתעלמים מהדירה, ונתתם את זה למישהו אחר, זאת מחירה. זאת מחירה, צריך להבין את זה, וגם להבין את זה מבחינתנו, וגם להסביר את זה לצד שבא אלינו. שווי, רבותיי, זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. כשאנחנו בדרך כלל שבאים אלינו, אנחנו לא מנהלים את המשא ומתן, אנחנו קוראים את הנתונים as is, מקסימום אנחנו מתערבים במועדי התשלום, בסכומי התשלום המקובלים, אבל אנחנו לא מקבלים את המחיר, אנחנו לא שמאים, אנחנו לא מהנדסים, אנחנו לא מתווכים, אני לא יודע מה השווי שוק של אותה דירה, באותו רחוב, באותה קומה, לא יודע, לא מומחיות שלי, ואני לא מייעץ על זה גם, ואני גם לא חותם על זה, גם אי אפשר להגיד שאני הצעתי את זה. אבל מה שחשוב פה, להסביר את זה ללקוחות, כי שימו לב מה השווי. השווי זה למעשה הסכום שיש לצפות לו ממכירת אותו זכות, ממוכר לרצון לקונה ברצון, ובלבד שהמכירות נעשו בכתב, שבהן שוכנע מנהל מיסוי מקרקעין, כי התמורה בעד הזכות הייתה בתום לב, והיא לא הושפעה מיחסים מיוחדים. שימו לב, אנחנו כעורכי דין, אנחנו מבינים מה קורה פה. רבותיי, נטל הראיה הוא עלינו, לא על מנהל מיסוי מקרקעין, אנחנו צריכים לשכנע אותו שהמחיר הוא בסדר. הוא יגיד לי, תשמע יוסי, עם כל הכבוד לך, נכון, אתה רואה חשבון, עבדת רשות המיסים, אתה נראה לי בחור נחמד, אתה בחור אמין, מה פתאום הלקוחות שלך מכרו את זה ב2 מיליון? שבוע שעבר אותו בניין מכרו ב2.5, איך זה יכול להיות? אז אתה צריך להסביר ללקוחות לך, חבר'ה, אני לא יודע, לא מבין, יכול להיות שהדירה שלכם היא פחות מושקעת, יכול להיות שהצדדים זה, יכול להיות שיש לה רטיבות, יכול להיות שאתם לחוצים בזה, זה גם לגיטימי, אוקיי? אבל אל תשכנעו אותי, אתם צריכים לשכנע את המנהל. זאת אומרת, כל מחיר שבאים אלינו, צריכים להסביר ללקוחות, חבר'ה, אל תשכנעו אותי, המנהל יודע יותר טוב ממני, המנהל יש לו את כל הסקרינינג של כל העסקאות שנעשו באותה גזרה, באותה תקופה, והוא יחליט, לכו תשכנעו אותו. זאת אומרת, זה לא הוא צריך, הנטל, אין פה היפוך נטל הראייה. הוא יושב במשרד, אתה צריך לשכנע אותו, למה מחיר שאתה גבעת לא נכון. חשוב מאוד להבין את זה. יפה. דירת מגורים, רבותיי, גם פה סוגיות שהן כל הזמן עולות, מה זה דירת מגורים, האם נמכרה דירת מגורים, האם זה דירת מגורים, האם זה מחסן, האם זה חנות, האם זה מעטפת, האם מעטפת זה דירת מגורים. זאת היא ההגדרה, דירה או חלק מדירה שבנייתה נסתיימה, בבעלותו של יחיד ואחר זה, משתמשת למגורים, מיועדת למגורים, למעט דירה מהווה מלאי עסקי, כי מלאי עסקי, כמו שאמרנו, זה במס הכנסה. שימו לב להגדרה, פה מדובר על דירת מגורים, זה דירה או חלק שבנייתה נסתיימה. לעניין מס שבח, המיסוי בשבח זה רק על דירה שהסתיימה. להבדיל מהגדרת דירה למס רכישה. שימו לב, הגדרת דירה למס רכישה, זה דירה משמשת או מיועדת לשמש למגורים, ובדירה שבנייתה טרם הסתיימה, כאשר זה שאנחנו קונים ממנו מתחייב לסיימה. במילים אחרות, כאשר אנחנו קונים זה מקבלן. לכן, כאשר קונים דירה מקבלן על הנייר, משלמים מס רכישה כדירה שנייה, או כדירה, לא משנה. ואילו, אם וכאשר יש לי דירה שבנייתה הסתיימה ואני גר בה,
ואני קונה דירה מקבלן, אם וכאשר אני אמכור את הדירה שגרתי בה, עדיין אני אהיה בעלים של דירת מגורים אחת לעניין המס שבח. כי במס שבח המיסוי הוא רק על דירה שהסתיימה, קיבלה טופס 4, ולעניין מס רכישה זה כל דירה שהמוכר מתחייב לסיימה. חשוב מאוד. טוב, תמורה. גם פה רבותיי חשוב מאוד להבין, במישרין ובעקיפין לרבות תושבי כסף, אנחנו כעורכי דין, אנחנו לא בלשים, ואנחנו לא בודקים, ואנחנו לא עוקבים אחרי אנשים, מה שאמרו לנו זה המחיר. ואני מחזיר אתכם להגדרה של השווי, אם יש בעיות, הם יצטרכו להסביר זה מנהל מיסוי מקרקעין, אני לא יודע מה זה, מה שהוצר לי, זה מה שאני יודע שזאת התמורה, ועל פיה אני עושה את כל החישובים ואת כל הדיווחים לרשות המיסים. קרוב, גם כן, זו הגדרה גם כן שמשתנה בהתאם לחקיקה, לגבי מס שבח, קרוב, אלה ההגדרות של קרוב, בן זוג, הורה, צאצאי בן הזוג, בני זוגם, זה לגבי הגדרה של קרוב לעניין מיסוי מקרקעין, מס שבח, לגבי מס רכישה, הגדרה היא קצת אחרת. שליטה, יש פה גם הגדרה זה שליטה, אני לא אעבור אתכם כרגע, חבל על הזמן. איגוד זה מאוד חשוב רבותיי, איגוד מוגדר בסעיף אחד לחוק מיסוי מקרקעין, זה יכול להיות החברה הישראלית או חברה נוכחית, חברה זרה, או אגודה או שותפות. למה זה חשוב? כי יש לנו הגדרה לאיגוד מקרקעין. איגוד מקרקעין זה איגוד, למעשה כל אחד מאלה יכול להיות איגוד, או חברה זרה, או אגודה או שותפות, שכל נכסיו הינם זכויות במקרקעין, שוב מקרקעין בישראל. לעניין זה שימו לב, לעניין זה לא יראו נכסיו מזומנים או מניות או ניירות ערך או מיטלטלין שלא משמשים לצורך הכנסתו או שמתפעלים למטרות האיגוד. זאת נקודה שהיא עלולה להיות כאובה, אנשים לא תמיד מודעים לה. חברה שקונה מקרקעין, ב-day one היא תחשב כאיגוד מקרקעין. איגוד מקרקעין זה פחות ידידותי למשתמש, כמו שאנחנו אוהבים לומר, יש שם מיסוי אחר, גם כשאתה מכניס שותף, גם כשאתה מנפיק, אז המיסוי אחר, יש המס רכישה הוא לגבי, ההבדל הוא, מה ההבדל? הלוא, למעשה איגוד זה למעשה חברה, כמו שנאמר. חברה, מניות ממוסות במס הכנסה, מניות איזה. אבל פה אומר לא, סליחה, אם זאת חברה שכל נכסיו, למעט כל הזה, זה נכסי מקרקעין בישראל כמובן, אז זה יחשב איגוד מקרקעין, ואז המיסוי יהיה בהתאם לחוק מיסוי מקרקעין, שזה מיסוי יותר בעייתי, אם וכאשר מכניסים שותף, הוא מכניס כסף, אז הוא לא קונה את זה, או שהוא משלם לא לפי המיסוי שלו, זה לא יהיה כמו במס חברות שאתה מכניס שותף, אלא במס הכנסה שאתה מכניס שותף, אלא פה זה יהיה בהתאם לשווי המקרקעין, גם אם כל המקרקעין ממושכן אחד לאחד, רואים את זה, משקיפים את זה כאילו את שווי המקרקעין, ועליו הקונה, הרוכש או הנכנס, ישלם על זה מס רכישה, שזה עלול להיות נטל מאוד כבד, וגם לפעמים גם מע"מ. אז צריך לדעת להבין את זה, ולא להיכנס פה לתאונת מס. מה שאנחנו בדרך כלל, או מה שמנסים לעשות זה, כמו שנקרא, אם אתם שמעתם בז'רגון המקצועי, ללכלך את האיגוד. להכניס לו פעילות אפקטיבית אמיתית, כדי שהוא לא יהיה איגוד, והוא לא ימוסה במיסוי מקרקעין, אלא בהתאם להוראות פקודת מס הכנסה. אז זה לגבי הסיפור הזה, עלול להיות פה תאונות מס, כדאי לדעת להבין את זה, ולידע כמובן. מס שבח הוא מס מרכישה, זה למעשה אותו חוק, זאת אומרת זה נמצא תחת אצטלה של אותו חוק, אבל ההוראות הן שונות. חוק מיסוי מקרקעין עוסק גם במס שבח וגם מס רכישה, אבל חשוב לזכור כי ההגדרות לעתים משתנות, יוצרות הבדל מאוד מהותי, כמו שאמרנו, למעשה כמו דירת מגורים, וגם להגדרת קרוב יש הבדל בין הגדרה של דירת מגורים או קרוב במס שבח, לבין הגדרות שלהם במס רכישה. לפעמים זה יוצא קצת בלבול, כדאי לפני שנותנים ייעוץ, לפני שזה, תמיד להסתכל עוד פעם שנייה בחוק, גם לעניין סעיף 62, גם לעניין מתנות, להסתכל על זה עוד פעם, עדיף להסתכל עוד פעם, לחכות שנייה, אני אשוב אליך מאשר להגיד משהו שהוא לא נכון, ומישהו יסתמך על זה, ואתם יודעים לאן זה עלול להוביל. יפה, כמו שאנחנו יודעים, עולם המיסים בישראל הוא עולם מאוד דינמי, אמנם כרגע אנחנו כולנו יושבים בארץ, אנחנו פה בסגר בארץ, מרצון או לא מרצון,
אבל אני תמיד אומר שאנחנו, אנשי המיסים, אם אנחנו יוצאים לחו"ל ועדיף לצאת בחגים, אז כולם בחופשות, כי אז לא יוצאים הרבה פסיקה ולא עוד מקצועות ולא חוזרים, כי כמעט כל הזמן יש תנודתיות, וכל הזמן יש עוד מקצועות וחוזרים בפסיקה והלכות חדשות, ואנחנו רוצים להתעדכן, ואז בחגים אתה יכול לצאת בחופש לחודש ימים בשקט, אלא כי אם אתה יוצא בתקופה אחרת, אתה חוזר, איך אני אומר, אתה לא בתחום. אתה צריך אחורה, להסתכל, איזה פסיקה יצא, איזה חוזרים, איזה תקנון, איזה החלטות מקצועיות, אוקיי? אז זה לגבי הסיפור שלנו, אבל זה בעיה שלנו. תיקון 76 נכנס לתוקפו ב1.1.14. לפני התיקון, הדבר המהותי, יש פה הרבה דברים חשובים, אבל הדבר המהותי, שהיה ניתן למכור דירה בפטור ממס כל 4 שנים. זאת אומרת, בן אדם יכול להיות בעלים של 5 דירות, כל 4 שנים מוכר דירה בפטור ממס, לא משנה מה השווי שלה, לא משנה מתי הוא קנה אותה, לא משנה כלום, מוכר את זה כל 4 שנים, וקיבל פטור מלא ממס. דרך אגב, גם תושב ישראל, גם תושב חוץ, לא משנה. אחרי התיקון, רק דירה יחידה, רק כאשר אתה מגיע לדירה יחידה, זאת אומרת, נגיד יש לך 5 דירות, אז על החמישית אתה משלם מס, שאתה מוכר, על הרביעית אתה משלם, על השלישית, על השנייה, רק כשאתה תגיע לדירה יחידה, רק עליה אתה, אולי, עוד פעם, אני אף פעם לא רוצה להגיד, לקבוע מסמרות, כן? תמיד אני אומר, התשובה הכי נכונה במיסים, זה תלוי בנסיבות. כנראה, אם תהיה דירה יחידה, כנראה אתה תקבל פטור ממס. שוב, אני מזכיר לכם לא, כי אם אתה מוכר 5 דירות למשל ב3 שנים, אז יכול להיות שאתה לא תהיה פטור ממס, יכול להיות שאפילו להגיד שאתה עוסק במקרקעין, ואתה לא רק שלא תהיה פטור, לא רק שלא תשלם מס 25%, אלא אתה תשלם מס שולי. אז לא רוצה להגיד תמיד, אבל זה המתווה. בקיצור, אחרי התיקון, רק בעלי דירה יחידה, למעט חריגים, אם זה מתנה, או אם זה חלקי דירות, או אם זה ירושה, היא תזכה בפטור ממס, שזה שינוי מהותי, זה שינוי מאוד מהותי, וצריך לדעת להתנהל עם השינוי הזה. כמובן, לכל דבר יש פתרונות, איך אנחנו אומרים, עם ישראל יש לו עם מאוד יצירתי, ואפשר למצוא לכל דבר פתרון. מה שקרה בהקשר לזה, שהרבה עסקאות, אותם אנשים, אותם תאים משפחתיים, כן, אותם משפחות שהיו להם יותר מדירה אחת, אז כעת כשהולכים למכור את אחת הדירות, אז היא תהיה חייבת במס, כנראה היא תהיה חייבת במס, אני לא יודע כמה, אפשר לחשב את זה, אבל היא תהיה חייבת במס. כמו שאמרתי לכם בהתחלה, שישראלי שאומר חייב במס, הוא כבר נהייתה, הוא לא רוצה לשלם, תמצא לי דרך לא לשלם. רגע, אבל לא שמעת כמה, אולי זה משהו, לא רוצה לשלם מס. אז אני אומר, אין מה לעשות, צריך להפעיל את כוחות השכנוע שלנו, להגיד לו, תקשיב, תעצור שנייה, קח אוויר, 2 כוס מים, הכל בסדר, אני אגיד לך כמה מס, ותראה שהשד הוא לא כזה נורא, אוקיי? אז זה לגבי הסיפור הזה. לכן, הרעיון הוא, אם וכאשר אנחנו מגיעים לחבות מס שבח, כמובן הרעיון הוא להקטין את השבח, להקטין את זה כמובן בצורה חוקית. ואומר, זאת אומרת, אני לא מתכוון להקטין את השבח, שבמקום 2 מיליון בחוזה, יהיה רצון 1.5 מיליון וחצי מיליון יתנו מתחת לשולחן. לא זאת הכוונה, לא לשם אני חותר, אלא לעשות מבחינה חוקית, ואומר, לדרוש הוצאות. איזה הוצאות אני יכול לדרוש כדי להקטין את השבח? מס הרכישה ששילמתי בזמנו שקנית הדירה, הוצאות שיפוצים אם היו, תכף אני רוצה להדגיש, אני רוצה להגיד כמה מילים לגבי הוצאות שיפוצים, הוצאות תיווך אם שולמו, בין אם זה בקנייה, בין אם זה במחירה, הוצאות פרסום, אותו כנ"ל, הוצאות שכר טרחה עורך דין, טוב זה לא הרבה, אנחנו זולים מדי, הוצאות שמאי, מודד. לגבי הוצאות שיפוצים, נקודה מאוד מאוד חשובה, אני מזכיר לכם, החל מ1.1.19 נכנס לתוקפו חוק המזומנים, ואומר, ישנם כל מיני הגבלות ומגבלות לגבי השימוש במזומן. אחד הרעיונות היה, או אחד הדגשים היו, אחד ההנחות, היסוד היו, כאשר יהיה חוק למניעת שימוש במזומן, הרעיון הוא שאנשים יוציאו חשבונית, ידרשו את החשבונית, והכל יבוא בשלום על מקומו, וכמובן לשם מלחמה בהון השחור. למה אני אומר את זה? כי בהתאם לכך, רשות המיסים, לגבי אותם שיפוצים שנעשו כבר, אפשר להגיד, מ1.1.19, יידרשו להביא חשבוניות. אז תדעו לכם ותיעדו את זה. נכון שאם היה עשיתי שיפוץ ב-1980 או 1990, אז בכלל לא הייתה חובה, וזה כבר עבר 30-40 שנה, לך תמצא את זה, היה שיטפון, היה זה, עברתי דירה, פה שם, זה, הכלב אכל לי, לא מוציא את החשבוניות, אוקיי, נדע להתמודד עם זה,
אולי נביא שמאי, שמאי מוסכם, שמאי מטעמנו, שמאי מטעם, נסתדר. לגבי שיפוצים שנעשו החל מ-1/19, תהיה חובה הגשת מסמכים, חשבוניות, אז כדאי לדעת וליידע. אין לי זמן כרגע, הייתי מראה לכם למה גם אם השיפוצניק מגיע אליכם, אומר לכם, תקשיב, בוא נעשה את זה במקום 100,000 שקל פלוס מע"מ, שזה תנון 17, בוא נעשה 100,000 שקל בלי חשבונית. הייתי מביא לכם, יש לי חישוב שאני עושה בהרצאות שיותר זמן, מראה לכם שזה לא כדאי לכם היום בהקשר הזה, אבל תאמינו לי, ואם תרצו אני אשלח לכם את זה. אז זה לגבי הסיפור הזה. ישנו דין מיוחד לגבי דירה שהושכרה למגורים. לא כולם מודעים לזה, בטח לא הלקוחות, אבל אנחנו כנותני שירותים בתחום הזה חייבים להיות מודעים לזה. שימו לב, ישנה הוראת ביצוע מיסוי מקרקעין שמספרה 5/17. היא קובעת כי בעת חישוב שבח לדירה, כמובן שחייב במס, אם היא פטורה זה לא רלוונטי, יש לחייב במס את ההוצאות הפחת שנצברו בגין הדירה. ואז נשאלת השאלה, מה זאת אומרת, מה נפקא מינו, על מה ולמה, מה הרעיון פה? אז יש היגיון בשיגעון, אוקיי? זאת אומרת, אפשר לא לאהוב את זה, אבל יש היגיון בזה. המשמעות היא, אני רוצה לראות לכם מה ההיגיון בזה. זאת אומרת, בואו נעשה פתח סוגריים, שיעור קטן בחשבונאות, הנהלת חשבונות סוג 1.5, אוקיי? לא משהו מורכב. כשאנחנו רואים מאזן, אנחנו רואים מצד ימין את הנכס, 1,000 שקלים, ממולו הלוואה 1,000 שקלים. זה המאזן, כשמו כן הוא חייב להתאזן, אחרת הוא לא היה מאזן. בסוף שנה, על אותו נכס, נגיד שהנכס הוא שיעור הפחת שנקבע לגביו בתקנות מס הכנסה, 10% לשנה. קניתי אותו ב1/1, בסוף שנה הוא עבד שנה, והוא אומר, הוצאות הפחת השנתיות הן 100. ואז הפקודת יומן זה הוצאות פחת מול נכס. והוא אומר, יש לי הוצאות פחת שהולכות לדוח הפסד, ההוצאה למעשה מקטינה לי את ההכנסה חייבת, אני אשלם עליה פחות מס, אוקיי? זה מעין מגן מס, וגם הנכס מופחת. והוא אומר, אתם רואים, פה היה בחובה, פה בזכות, אני לא עכשיו אתחיל ללמד על החשבונות, אבל בעיקרון, המאזן בסוף השנה, הנכס ייראה למעשה ב-900. מה זה משנה, אתם אומרים? זה משנה, כי קודם כל, השנה הזאת הייתה לי פתאום הוצאה של 100 שקלים. ההוצאה היא קטינה לי את החבות מס השנה, את מס הכנסה. יפה, אז זה יפה מצידי, נכון? אבל רשות המיסים, הם לא הפרענו, רגע, תקשיב, אדוני, אתה כבר הרווחת, הקטנת את ההכנסה שלך ב100 שקלים, אתה זוכר? יפה. אז שאתה תמכור את זה, נגיד אני רוצה לקרוא את זה בתחילת שנה, אז הרעיון יהיה כזה. החישוב יעשה התמורה היא 1,500, אבל הנכס, העלות שלו היא כבר 900, כי אתה קנית אותו ב1,000, אבל דרשת הוצאה של כבר 100, זאת אומרת, הנכס עצמו הוא כבר 900. ואומר, הרווח שלך הוא 600. זאת אומרת, מה המשמעות היא? אתה לא תרוויח פעמיים, זאת אומרת, אתה לא גם תדרוש את ההוצאה ב100 שקלים לדוח להפסד, תקטין את ההכנסה חייבת, וגם אחרי זה תמכור את הנכס ותרשם לי אותו ב1,000. לא מקובל עליי, אוקיי? זה בדיוק הסיפור של דירות, זה בדיוק הסיפור של הדירות, אוקיי? זאת אומרת בשנים שבהם דרישות הוצאות פחת, הרווח קטן בגובה הוצאות הפחת, ולכן בבחירה אתה מקטין את העלות של הנכס. זה המשמעות של זה. למה זה חשוב? כי זה למעשה מסביר את הלוגיקה, את הרציונל לגבי דירות להשכרה. אני מקווה שנספיק להגיע לזה, בואו נראה מה השעה, ואני יודע אם אנחנו עומדים בקצב טוב, ככה וככה. מה זאת אומרת? הלוא כל השנים יש 3 מסלולים לדיווח הכנסה של שכר דירה מדירות, אוקיי? של שכר דירה למגורים. יש המסלול הפטור, פטור ממס עד 5,030 או 5,050 בחודש, פטור, יש את המסלול של 10%, עד 5 דירות אתה יכול עד 10%, ויש את המסלול החייב. חייב ואומר, אתה יכול לדרוש הוצאות, אבל אם אחרי שדרשת את ההוצאות עדיין יש לך הכנסה מהשכר דירה, הוא ימוסה לפי מדרגות המס השולי שלך. חשוב מאוד. בהערה מוסגרת אני אגיד לכם, אותן דירות, לא אגיד יקרות, כן, מעל 1,000,000 שקל, 1,500,000 שקל שנקנו להשקעה, ונלקחה בגינם משכנתה, כן, תקשיבו טוב, כדאי לבחור במסלול החייב, בדרך כלל, אם תרצו, אני אראה לכם גם למה, אין לשם זמן, אוקיי? למה? כי אם אתה לוקח את הוצאות הפחת השנתיות, ואת הוצאות הריבית הריאלית של המשכנתה, אתם תראו שזה יותר גבוה, במקרה, לא יודע אם זה טוב או לא טוב, זה יותר גבוה, במקרה הפחות טוב, זה בדיוק בשווי של השכר דירה. עכשיו תבינו, עכשיו תסגירו מה זה משנה. אז זה משנה, למה? כי במסלול החייב,
אז אתה כל הזמן דורש כל שנה את הוצאות הפחת. אז ממילא דרשת את הוצאות הפחת, אז שתמכור אותה, אנא ממך, תוסיף את אותם הוצאות הפחת שדרשת, תוסיף את זה לעלות של הנכס, אוקיי? זה לגבי זה. אז עכשיו יבוא מר ישראל, בצדק, רגע, אבל במסלול של הפטור, במסלול של 10%, אני לא מתאים להוצאות. נכון ולא נכון. המסלול של הפטור, המסלול של 10%, הם למעשה אומרים לך, תקשיב, אנחנו לא הולכים לך מס, במסלול הפטור, או רק 10%, כי אנחנו יוצאים מגלח ההלכה שלא דורש את ההוצאות. במקום להתחיל להתבקר איתך, הוצאות כאלה, ולהתחיל זה, אדוני, כאילו דרשת את ההוצאות, ואחרי ההוצאות יצא לך 10% או פטור. זאת המשמעות של העסקה בינינו לבין רשות המיסים, לגבי שכר דירה למגורים. חשוב להבין את זה. ולכן, כאשר אתה מוכר את הדירה, אתה זוכר שקיבלת פטור, אתה זוכר שדרשת 10%, יפה, אז אנחנו רואים את זה כאילו דרשת הוצאות פחת, עכשיו אתה תבין לנו את זה במחירה. מה שמאוד מעניין, וזה אני לא אספיק כרגע, באותו מסלול חייב, שאתם דורשים את ההוצאות פחת ואת הריבית הריאלית, ברוב המקרים אתם תגיעו להפסד שנתי מהדירה הזאת. כי ההוצאות של הפחת והמשכנתא, הריבית הריאלית, יותר גבוהות מהשכר דירה. ואז תגידו לנו, אז מה יצא מזה? אז יצא מזה הרבה, רבותיי. כי אחר כך, אם וכאשר תמכרו את הדירה הזאת בשבח, תוכלו להפחית מהשבח את כל ההפסדים שלכם במהלך השנים האלו, אוקיי? אז אם תרצו, תשאלו אותי, אני אראה לכם איך עושים את זה, אבל חשוב להבין את זה, זאת הלוגיקה. נקודה מאוד חשובה, רבותיי. בגלל שישנם הרבה דירות שחייבות היום במס, חשוב להבין מה זה החישוב הלינארי ומה זה לינארי מותר. רבותיי, אנחנו עורכי דין. אנחנו לא יכולים לדבר בשפה שהלקוח מדבר איתנו. הלקוח מביא חישוב לינארי, אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. יש לינארי ויש לינארי מותר. זה שני דברים שונים לחלוטין, ואנחנו נגיע לזה. שימו לב. בגדול, עוד פעם, אני לא צריך זה, אנחנו כולנו פה גרים בישראל, אנחנו יודעים מה קורה. בדרך כלל ההשקעה בנכס מקרקעין הוא לאורך זמן, היא לתקופה של, אם המחוקק לתת לנו פטור, ביקש או דרש שמחזיק את זה 18 חודש, אז זו התקופה מינימלית של החזקת נכס מקרקעין, הוא פחות או יותר קיבע לנו את התקופה. בדרך כלל אתה מחזיק יותר מ-18 חודש, אוקיי? אתה מחזיק יותר תקופת זמן ארוכה, במהלך התקופה, בדרך כלל בישראל, השווי של המקרקעין עולים, עלייה יותר יכולה לבוא או מכוחות השוק, או מהשבחה שעשית, הרחבת, פיצלת, כל הדברים הללו שאנחנו יודעים שאנשים מתעסקים איתם, ועלייה יותר בדרך כלל יוצא משהו משמעותי. אין בכלל צורך או אין מקום לעשות שימוש בחישוב הלינארי, כאשר אנחנו מדברים על תקופה ששיעורי המס בה לא השתנו. אם הם לא השתנו, אז אין פה לינאריות, אוקיי? כאשר לאורך החזקת הנכס, למשל, קניתי את זה, בוא נראה, כתבתי פה דוגמה, הדירה נרכשה ב-30 ליוני 14 ונמכרה ב-30 ליוני 20, אין פה לינארי. כל התקופה זה 25%, עם הדירה אחרת, כן? כל התקופה זה 25%, אין פה לינארי, הכל זה 25%. מתי יש לנו צורך בלינארי? כאשר במהלך התקופה של החזקה, שיעורי המס משתנים, ואז יוצא לנו פה בעיה. למה? איך נראה את הבעיה ואיך פתרו את זה. כתוצאה מזה, חבות המס משתנה, אוקיי? השבח הוא אותו שבח, השאלה היא אם חושבים אותו, כי השבח נגיד היה 4 שנים, אבל חלק מהתקופה היה 20% מס, וחלק 25% מס. איך נעשה את החישוב מס? חצי, לפי איך שבא לנו, בסוף שנה נראה מה קרה, אז יש הבדל. שימו לב, לדוגמה, דירה שנרכשה ב-30 ביוני 13 ונמכרה ב-30 ביוני 20, יש לנו פה שני משטרי מס. כי עד ה-30 ביוני, סתם דוגמה, היא הייתה פטורה. עד הראשון לראשון 14, הדירה הייתה פטורה, ומהראשון לראשון 14, היא חייבת מס 25%. זה שני משטרי מס שונים. איך עושים את זה? איך מחשבים את המס? לכן בא פה החישוב הלינארי. החישוב הלינארי למעשה, מה הוא אומר? הוא אומר, תקשיב, אין לי זמן להתעסק עם כל אחד שיגיד, תקשיב, אתה זוכר, קניתי אותה ב-30 ביוני 13, במיליון, בראשון לראשון 14 היא כבר הייתה שם 1.5 מיליון, ועכשיו מוכרת את 1.6 מיליון. ניסו זמן להתעסק בזה, אין לו כוח אדם, כל תיק ילך לוועדת ערר, זה לא ישים. ואז הוא אומר, תקשיב, חבר'ה, בוא נקבע כלל. אתה החזקת את הנכס 5 שנים, הנכס עלה, השומה, ממיליון, קנית אותו ב1,000,000, אתה אחרי 5 שנים מוכר אותו ב2 מיליון, הוא עלה, השבח שלו 1 מיליון, אני קובע שהעלייה היא לינארית, כל שנה הוא עלה ב200,000 שקל, פשוט יקל לנישום, כן? גם פשוט יקל לרשות המיסים, לא תמיד זה הוגן, אבל זאת הדרך שנקבעה.
זה טוב שיש כאלה אנשים, היה בחור עקרוניסט בשם פוליטי, הוא אמר, חבר'ה, יש פה משהו מעוות. לפני 7/11/01, אם היית מוכר נכס מקרקעין, כן, בישראל, היית משלם עליו 50% מס. ב7/11/01, לא משנה, פורסמו מסקנות ועדת רבינוביץ' 1, לגבי מיסוי מקרקעין, אמרו, זה לא הגיוני שברווח הון אתה משלם 25, ובמיסוי, 20%, סליחה, ובמיסוי מקרקעין אתה משלם 50%. זה לא הגיוני, אז בואו נעשה את זה. ואז באותו יום פורסמו המסקנות, ולכן היום הזה נקבע כיום השינוי בשיעורי מס. אז הוא אומר, תקשיבו חבר'ה, אני קניתי קרקע בשנות ה-60, היה לה חמציצים, לא היה לה כלום, אוקיי? השבחתי אותה, בניתי שמה, אחרי 7/11, זה אפשר לבדוק את זה, יש אסמכתאות. מתי הטרקטור עלה, מתי המשאית בטון עלתה, מתי האדריכל עלה, אפשר, זה לא סיפורים שאי אפשר מעשיות, זה ממוסמך, כמו שנאמר. אמרו לו, תקשיב, הגיע עד העליון, אמרו לו, תקשיב, הייתה בעליון, אמרו לו, תקשיב, הנוסח החוק הוא לא משתמע לשתי פנים, והכל זה בגלל הפשטות, התכלית הפשטות, אוקיי? בוא נעשה את זה פשוט, אתה צודק, יכול להיות שאתה נפגעת, נכון, מישהו אחר אולי ייהנה מזה, אלה החיים, ככה זה נקבע וככה אנחנו פועלים אותו, אוקיי? זה המשמעות של החישוב הלינארי. עכשיו, איך זה משפיע עלינו? בואו תראו. השבח למעשה, כמו שאנחנו בדקתי קודם, כמו שהסברתי לנו קודם, השבח למעשה הוא מחושב ללא תלות בסוג הנכס, לא משנה, מתי קנית, כמה זרה לך, כמה השקעת, כמה השבחת וכמה אתה מוכר. זה לא משנה אם זה חנות, אם זה קניון, אם זה מחסן או אם זה דירה. לא רלוונטי לגבי החישוב הזה. למה זה חשוב? זה חשוב אחר כך לעניין שיעורי המס. זה מה שחשוב. ופה אני נותן תאר, זאת אומרת, ייתכנו שני נכסים, חנות ודירה, נקנו באותו יום, באותה עלות, לא הושקעו לו כלום, נמכרו באותו יום באותה תמורה. זה מיסוי אחר וזה מיסוי אחר. השבח יהיה אותו שבח. המס עליו יהיה שונה לחלוטין. אוקיי? חשוב. זה דיברנו, יפה. חלוקה לשני סוגי נכסים למעשה, אז מה שלמעשה המחוקק, מיסוי מקרקעין, הוא רצה לתת הטבה למעשה רק לדירות מגורים, ולא רק לדירות מגורים, רק לדירות מגורים יחידות. זה המשמעות שלו. הוא אומר, תקשיב, אתה קונה דירת מגורים יחידה לשם מגורים, אין בעיה, אני אתן לך הטבה, גם לעניין מס רכישה, גם לעניין מס שבח, אני אפתור אותך. אבל אם אתה קונה עוד דירה, זה כבר השקעה, עליה אתה לא תקבל את ההטבות האלה, לא לעניין מס רכישה וגם לא לעניין השבח. חשוב להבין את זה. אם אתם מבינים את הלוגיקה, מבינים אחר כך את מילות החוק. יש לנו למעשה 3 תאריכים חשובים. 7/11/2001, נקרא יום התחילה, 1/1/2012, יום השינוי, ו1/1/2014, יום המעבר. כמו בהגדה של פסח. מי שלא אמר 3 התאריכים הללו, לא הבין את המיסוי מקרקעין. זאת הטבלה, עם הדבר כזה. קנית נכס ב-1960, עד יום התחילה, עד 7/11, זה, המס עליו הוא מס שולי. מיום התחילה, קנית נכס או מיום התחילה, מפה זה 20%, אחר כך ממועד השינוי זה 25%, ויום המעבר זה לגבי ביטול הפטור לאלה שהם מרובי דירות. זאת הטבלה. הטבלה יש לי גם, היא נראית גם קצת אחרת, אני קורא לזה למעשה 3 שכבות. יש למעשה 3 שכבות. נכס שנקנה לפני 7/11/2001, הוא למעשה יהיה בעל 3 שכבות. עד 7/11/2001, מ-7/11/2001, 1/1/2012, ומ-1/1/2012 ועד שהוא נמכר. שיעורי המס בסעיף 48, מי המוכר, חשוב מי המוכר, ומה נמכר כמובן, אם זה זכות, אם זה דירה, אם חנות, אם זה קניון, אם זה קרקע. שימו לב, מה שחשוב, לגבי חברה, לא משנה אם החברה קנתה את זה ב-1960, ומוכרת את זה היום. לגבי חברה, המס ששולם, זה בהתאם למס החברות. לגבי חברה, לא עושים את הלינאריות. רק לגבי יחיד, שיעור המס כרגע הוא עד 25%. למה זה עד? כי אני מזכיר לכם שמיסוי, כי מס שבח הוא למעשה מקדמה על חשבון רווח הון. זאת אומרת, אתה משלם כרגע, ואז בסוף שנה בודקים, רגע, אם לא עבדת חלק מהשנה, אז אולי מגיע לך פחות. כי לא ניצלת את הנקודות של 10% ו-14% וכל זה, כל שיעור המס. לא ניצלת את נקודות הזיכוי. אולי יש לך הפסדי הון מניירות ערך בבורסה, אתה יכול לנצל את זה. זה העניין של המקדמה. לכן כתוב עד 25, יכול להיות שזה יהיה גם פחות. לכן אני מזכיר לכם את אותו אחד שנכנס לנו לחדר ורצה פטור, ואני אומר, תשמע, יכול להיות שזה יהיה חייב, עוד לא אמרתי לו כמה יהיה חייב, כבר לא היה לי מי לדבר, אוקיי? אז גם צריך להסביר כמה יהיה חייב. זה לגבי הסיפור הזה.
זאת תהיה עוד שוב טבלה, אם אני קונה, שימו לב, זכות במקרקעין, שאינה דירת מגורים, אם קניתי אותה ממועד השינוי, אני אשלם 25%, אם קניתי זה קודם, יש לי פה 3 שכבות. אותו כנ"ל לגבי דירה מזכה, אותה דירה מזכה יכולה להיות או מזכה בליניארי מוטב, או מזכה בפטור. יש שני המסלולים האלה. בואו עכשיו, זאת דוגמה שממחישה למעשה הכי טוב גם את הסוגיה של החישוב הליניארי, וגם את ההגדרה של דירת מגורים, וגם את החשיבות שלנו לתת ללקוח את מלוא המעטפת וההסברים. שימו לב, חשוב מאוד, דירת מגורים נרכשה על ידי מר ישראלי ב-1.1.1970. מר ישראלי השתמש בכל הדירה כמשרד רואי חשבון עד ה-1.1.17. עת פרש לפנסיה. אחרי מ-1.1.19 היא שימשה כדירת מגורים. ב-1.1.20 היא נמכרה. ואז הוא בא אליך, הוא אומר, תקשיב, אני מוכר דירה, מגיע לפטור, זו הדירה היחידה שלי. בטלפון, נכון? הכל בטלפון, נכון? הוא מספר לך, קניתי ב-1970, דירה יחידה, מה זה? לא, בסדר, היא דירת מגורים, זהו, הכל פטור, נכון? מבחינתך אתה מסתכל, הכל פטור. ואז נשאלת השאלה, קודם כל, האם זה דירת מגורים, או זה דירת מגורים מזכה? למה? אם זה דירת מגורים מזכה, היא זכאית לפטור. שימו לב. נגיד שזו לא את הדירה היחידה שלו, בואו נראה. אם זה דירת מגורים, שימו לב ההגדרה, זאת ההגדרה. דירה או חלק מדירה שבנייתה הסתיימה והיא בבעלותו בחזרתו של יחיד, משמש למגורים או מיועד למגורים, לפי דיבה, זוכרים את ההגדרה, יופי. מה זה דירת מגורים מזכה? זה דירת מגורים, כל זה נכנס פה, ששימשה בעיקרה למגורים לפחות באחת משתי התקופות, או 4/5 מהתקופה שבשלה מחושב השבח, זאת אומרת מיום שרכשת עד יום שאתה מוכר, או 4 שנים שקדמו למכירה. בסדר? יפה. בואו נחזור. עכשיו בואו נסביר מה זה, דירת מגורים הסברנו, מה זה ששימשה ומה זה בעיקרה. שימשה למגורים, זה יכול להיות גם אם היא לא נסע בכלום, כמו שיש דירות רפאים, כל מיני דירות רפאים בירושלים, של משקיעים זרים, של יהודים שקנו דירות, ליום סגריר, אוקיי? אז זה נקרא גם כן שימשה, או גם היא שימשה לחינוך או לדת, זה גם נקרא שימשה, אוקיי? זה עדיין נכנס לגדר השימוש כדירת מגורים. בעיקרה, הכוונה לרוב שטח הדירה. גם כאן זה מאוד חשוב, רבותיי. שימו לב, זה גם חשוב לכם לקראת סוף שנה, כי אתם כעורכי דין עצמאיים, שימו לב, אני מתעתד לעשות ערב יום בהקשר הזה של הוצאות של עצמאים, שימו לב, משהו חשוב, עורכי דין עצמאים שמייחדים חדר אחד בדירתם למשרד, יכולים לדרוש חלק יחסי, אם זה דירה שלהם, עזבו דירה מושכרת, אני מדבר דירה שלהם, שקנו אותם מכספם ושיש להם משכנתא, חלק יחסי יכולים לדרוש כהוצאה, ואז תמיד, בכל הרצאה קם מישהו אומר, רגע, אבל אם אני דורש את זה כחלק עסקי, אז יגידו עכשיו, אין לי פטור, לא אין לי פטור לדירה הזאת. לא ולא, הנה, זה נקרא בעיקרה. אם הדירה היא 100 מטר, ויש לה 4 חדרים, וחדר אחד, אתה הלכדת לעבודתך כעורך דין, כאדריכל, כמהנדס, כסופר, זה חדר אחד מתוך 4, זה 25 מטר מתוך 100, זה לא בעיקרה, זאת אומרת, זה לא בעיקרה, יש אפשר עדיין למגורים, ולכן זה לא יפגע לי בפטור, אוקיי? חשוב לדעת את זה ולהבין את זה. נחזור לשאלה, לדוגמה. בקיצור, זאת הדוגמה. עשיתי לכם כבר את שיעורי הבית, וככה זה נראה. השאלה היא, האם זה יהיה ליניארי רגיל או ליניארי מוטב, אוקיי? נגיד שזו דירה שנייה שלו. אז אם היא נרכשה ב-1970, נמכרה ב-1000 זה, השבח הוא 1 מיליון שקל, עשיתי רשמון פשוט 1 מיליון שקלים, מהי חבות? היא סך הכל הוחזקה 50 שנה, יצא בדיוק 50 שנה. אם זה דירת מגורים, אוקיי, דירת מגורים, לא מזכה, החישוב הוא ליניארי רגיל. שימו לב, הווה אומר, יש לנו פה 3 שכבות. השבח, מ-1.1.1970 עד ה-7.11.01, 32 שנה בקירוב, מתוך 50 שנה, כפול 1 מיליון, זה שכבה אחת. השכבה השנייה, מ-7.11 עד סוף 12.2011, זה 10 שנים מתוך 50, זה שכבה שנייה. והשכבה השלישית, זה מ-1.1.12 עד ה-1.1.20, 8 שנים מתוך 50 שנה, זה השכבה השלישית. עכשיו תראו, אני רק עכשיו, קודם כל מצאתי את השבח, אחרי זה חילקתי לשכבות, לפי הליניאריות, ועכשיו, בהתאם לשכבות, אני מחשב את המס. שימו לב, 32 מתוך 50 כפול 5 מיליון כפול 50%,
כי זה השכבה של ה-50%, זה 320,000 שקל מס. פלוס השכבה השנייה מוסיפה לנו עוד 10 שנים חלקי 50 כפול 1 מיליון כפול 20%, כי באותה תקופה שיעור המס שבח היה 20%. זה עוד 40,000 שקל. והדובדבן של הקצפת, 8 שנים מתוך 50 כפול 1 מיליון לפי 25%, כי זאת הייתה התקופה של 25%, עוד 40,000. ואומר, יש לנו שיעור מס, לא שיעור מס, חבות מס של 400,000, רבותיי. מתוך שבח של מיליון, 400,000, אנחנו קוראים לזה 40% מס. מתוך מיליון, 400,000, זה 40% מס. גבוה מאוד. כאשר, אם היא הייתה דירה מגורים מזכה, שימו לב, לכן היא זכאית לחישוב לינארי מוטב, ואומר, עד הראשון 14 היא פטורה, כל הרווח שנצמח עד הראשון 14 פטור, ואומר, יש לנו פה 44 שנה פטורות ממס, מראשון 70 עד הראשון 14, 44 שנה פטורות ממס, ונשאר לנו 6 שנים לפי 25%. ואז חבות המס יוצאת 6 חלקי 50 כפול זה, 30,000 שקל, לעומת 400,000 שקל, רבותיי. עכשיו, למה הוא משלם 400,000 שקל? אתם הבנתם למה? כי הוא מכר את זה אחרי ש3 שנים היא לא שימשה כמשרד עורכי דין. זאת אומרת, אם הייתם אומרים לו, תקשיב ידידי מר ישראלי, אם אתה מחזיק את הדירה עוד שנה, אתה תשלם 30,000 שקל מס, לא 400. זאת אומרת, הוא מרוויח 370,000 שקל מס, נטו בשנה. אם הוא עושה יותר בשנה, אז מה שאמרתי לו, חבל על הזמן, אל תתעסק עם זה, אין בעיה, לא קרה כלום, לא רוצה לזה. אבל רבותיי, צריך להגיד לו את זה. כי אם אנחנו לא אומרים לו את זה, זה לא בסדר. זה לא בסדר, תגיד לו את זה. יחליט מה שיחליט, הוא צריך את הכסף, הוא מתחתן את הבן שלו, הוא מתחתן את הבת שלו, הוא רוצה את הכסף, הוא רוצה לעשות את הארץ, חלילה הוא צריך לתרופות, לא משנה מה. אבל שווה לידע אותו. בטח שזה מקרים כאלה קיצון, אוקיי? חשוב מאוד להבין את זה, לדעת את זה ולידע. אז זה לגבי הסיפור הזה. זאת אומרת שאנחנו למעשה מגיעים למצב שכדי להגיע לפטור ממס שבח, אנחנו צריכים קודם כל לראות שזה דירת מגורים, לא מחסן ולא חנות ולא היה פעם דירת מגורים ולא מסדרון ולא פרוזדור, זה דירת מגורים לפי הגדרה, שהיא תהיה דירת מגורים מזכה, ואחר כך שתעמוד בתנאי הפטור. אחר כך שתעמוד בתנאי הפטור. חשוב מאוד להבין את זה. בואו אני רוצה לראות כמה מילים על מס רכישה. סעיף 9 זה מס רכישה. כמובן במחירת זכות מקרקעין יהיה מס רכישה משווי הרכישה, המחירה, זה אותו שווי שאני צריך לשכנע את המנהל שזה השווי הנכון. מקרקעין כבר הגדרנו, זכות מקרקעין הגדרנו, שווי מחירה גם כן הגדרנו, אז בואו נעבור על זה מהר. גם כאן קרקע זה אותו קרקע של חיבורים של קבע, מה שאמרנו לכם, מהזכות. גם פה שכנענו את המנהל, יופי. אוקיי, 6% רבותיי, 6% זה המס רכישה הכללי. תגידו לי, מה פתאום? אבל זה לא משלמים. נכון, זה לא מה שאנחנו משלמים. 6% זה על קרקע או על כל נכס אחר שהוא לא דירת מגורים. דירת מגורים יש לה שיעורי מס אחרים. יותר מזה, כאשר אתה קונה קרקע ב6%, אם תוך 24 חודש אתה מקבל היתר בנייה, אתה מקבל 1%, ואז יורד למעשה ל5% מס רכישה. והנה בדיוק היום התקנתי את המצגת הזאת, ב-23/11 לפני 3 ימים, יצאה הנחיה מרשות המיסים, זוכרים שהייתה תקופה של קורונה, ישבנו בבית והיה אסור לצאת, וגם ועדות היתרי בנייה לא עבדו, אז אין טעם, זה לא הוגן, שב-20 החודשים האלה תיכלל תקופה הזאת, אז גרעו את התקופה הזאת לגבי 20 חודשים, וחשוב לדעת את זה, לידע את זה, שזה בדיוק משהו עדכני מלפני יומיים 3, שגם פה הלכו לקראתנו. לפי סעיף 9 יש לנו הטבה אם זה דירה יחידה, אם זה דירת מגורים שלא יחידה, אין את ההטבה. מה ההטבה? כמובן דירה שמיועדת לשמש למגורים, בדירה שבנייתה טרם הסתיימה, דיברנו על זה, או זכות. אלה המדרגות של שנת 2020, אוטוטו אנחנו מסיימים אותה. מה שחשוב לזכור, שהיה תיקון עכשיו לגבי דירה שהיא לא יחידה, זה התיקון שבוצע לגבי דירות שהן לא יחידות, שנקנו החל מ-29/7/2020, מדרגות המס מהשקל הראשון עד 1,290,000 זה 5%, אחר כך 6%, זה עולה בהתאם למדרגות. כמובן שרוכשים חלק מדירה, אז חלק יחסים למס רכישה. ההטבה ניתנת רק לתושבי ישראל, זה תיקון גם חלק מתיקון 76. כמובן שהדירה נקשה בישראל, דירה יחידה, רוכשים, זה בן זוגו, כל התא המשפחתי, לרבות ילדיהם שטרם מלאו להם 18,
זה לגבי הסיפור הזה. ייתכנו מצבים שגם זה לא דירה יחידה, אלא יש לו חלקי דירות, ועדיין יראו בזה דירה יחידה. גם פה, רבותיי, שימו לב לזה, תכף אני נותן לכם את הפירוט הזה. אם הוא מחזיק עד שליש, לא משנה איך הגיע אליו במתנה, או עד חצי בירושה. אם הוא מחזיק עד שליש מתנה, או עד חצי בירושה, עכשיו שהוא הולך לקנות את הדירה, עדיין הוא ייהנה ממדרגות מס מוטבות של דירה יחידה. יפה. לא ההפך, רבותיי. לא פעם אני נשאל על ידי עורכי דין, קולגות, ואני תמיד אוהב לעזור. לא ההפך, זאת אומרת, אם יש לך את החלקי דירות האלה, ועכשיו אתה הולך לקנות את הדירה היחידה, אתה תהנה מדרגות המס היחידות, אבל אם יש לך את הדירה היחידה, ועכשיו אתה קונה את השליש, או בקרן מתנה שליש, אתה לא תהנה מדרגות מס היחידה, אוקיי? זאת אומרת, זה לא דו-כיווני, זה חד-כיווני. רק אם יש לך את החלקים וקונה את הדירה, אתה תהנה. אם יש לך את הדירה ואתה עכשיו קונה את החלקים, לא תהנה ממדרגות המס המוטבות לגבי החלקים, אוקיי? לא לטעות בזה ולא להטעות. זה לגבי הסיפור הזה, דיברנו גם על זה. פטורים הקלות, יש הקלה לנכה ועיוור, יש הקלה, אם זה לא דירה יחידה, עד 0.5% מס רכישה, אם זה דירה יחידה, אז יש פה עוד הטבה, עד 2.5 מיליון פטור, ומעל 2.5 מיליון, 0.5%, אבל על הכל, אוקיי? מהשקל הראשון. אז גם זה צריך לדעת וליידע, שלא ייפלו בו בתקלה הזאת. יש גם הגדרה, יש גם הטבה עולה, יש לפי הגדרות של עולה חדש. חשוב לדעת, זה שנה לפני הכניסה לישראל, עד 7 שנים אחרי שהוא נכנס לישראל. זאת אומרת, תקופת העולה היא 8 שנים. אני מזכיר לכם מה שהיה קודם. רבותיי, כשנכנס אלינו אותו ישראלי, אני לא יודע אם הוא עולה חדש, אולי הוא יודע לדבר עברית, לא שאלתי אותו, אולי אני חלילה הטעיתי אותו, אוקיי? אז גם את זה לשאול את הדברים האלה. זה דיברנו על פטורים לעולה. דוגמאות לשאלות שהייתי שואל לגבי מס רכישה. האם הוא תושב ישראל? חשוב מאוד. האם זו דירת מגורים? ברור. האם ניתנה במתנה מקרוב? אוקיי? האם זו דירה יחידה? דירה יחידה שלך, לא דירה יחידה שלך. לפעמים, וקרה לי מקרים כאלה, שאומר, כן, דירה יחידה, פתאום הוא בערך מקשר אליי, לא, תקשיב, נזכרתי שיש לי עוד איזה דירה, אמא שלי נתנה לי מתנה. רבותיי, אנא תיזכר לפני שאנחנו סוגרים את הסיפור הזה, לא אחרי, כי זה עלול להיות לא נעים לך מרשות המיסים, אם וכאשר יראו שאתה דיווחת משהו שהוא לא, איך אומרים, הוא לא מתכתב עם המציאות. האם הדירה אחרת חלקו עולה על שליש כמובן? האם הוא עולה חדש? האם הוא נכה או עיוור? אוקיי? זה לגבי דוגמאות ושאלות שכן הייתי שואל את המתעניין הפוטנציאלי שרוצה שאני ילווה אותו בעסקת רכישת דירה. סוף דבר למעשה זה תחילתו של דבר. מספר כללים שכדאי לנהוג על פיהם, בין אם זה מס שבח, בין אם זה מס רכישה, לא משנה. קודם כל, תמיד לברר כמה שיותר פרטים לגבי הלקוח והנכס, לפני שאני קובע שכר טרחה, לפני שאני קובע את ההתקשרות עמו, כדי שאני אדע מה הוא מצפה, הוא ידע מה אני יכול להביא לו, ושלא יהיה פער ציפיות, עבודה, כמו שאמרתי לכם, כי לפעמים הפער ציפיות הוא אפילו, אנחנו לא יודעים שיש פער ציפיות. אם לא דיברנו, אנחנו לא יודעים. נקודה שנייה, לברר מה הציפיות שלו. האם הוא רוצה פטור? האם הוא חושב מגיע לו פטור? והקלה, אולי הוא לא זקוק לה. אולי הוא לא זכאי לה, זקוק תמיד. אולי הוא לא זכאי לה. חשוב להסב את תשומת ליבו בהקשר הזה. לא להבטיח תוצאה, רבותיי, אני אף פעם לא מבטיח תוצאה. אני תמיד מבטיח את העבודה המקצועית ביותר. אני לא יכול להבטיח לו תוצאה. לא יכול להבטיח לו, אני לא יודע מה הגישה, לא יודע איפה לי איזה מפקח אגרסיבי, איזה מישהו שהמציא עכשיו את הגלגל, והוא עכשיו הולך עם זה עד הסוף. אני לא יודע, אני יכול להבטיח לו את העבודה המקצועית, בהתאם לתקנות, בהתאם להוראות המקצועיות, בהתאם לחוזרים, בהתאם לפסיקה. מה שיהיה, אנחנו לא יודעים ונתמודד עם זה, אוקיי? אני לא יכול להבטיח שום דבר. להשיג מן הלקוח את כל האפשרויות, והוא יבחר. רבותיי, כשנכנס לקוח אני לא מכיר אותו. אני לא יודע אם הוא לוקח אוהב סיכון, שונא סיכון, אוקיי? אני צריך להגיד, תשמע, יכול להיות ברמת ודאות כזאת, אתה צריך לשלם, יכול להיות שפטור, יכול להיות שיהיה 25%, יכול להיות שזה 50%. אתה צריך זה, זאת אומרת, אתה הולך פה על קרח דק, שתדע את זה. משהו יחליט, אוקיי? וכמובן לזכור תמיד, כמו שאמרתי מלכתחילה, פקיד השומה, אחרי שהשומה נסגרה במיסוי מקרקעין, פקיד השומה יכול לבדוק אותה עוד פעם. להיכנס ולבדוק ולהגיד, רגע, הבחור הזה הוא בכלל עוסק במקרקעין, אני בדקתי אותו, הוא סוחר מקרקעין, הוא עושה עסקאות, הוא קונה, הוא מוכר, יש לו ידע, הוא עורך דין, לא יודע מה,
אני לא מכיר אותו, אני לא עשיתי עליו תחקיר, אני לא בלש קשש, אוקיי? ופקיד השומה, לפי המידע שלו, הוא גילה שהוא ככה וככה. אז תדעו לכם שזה חשוב מאוד, וגם לידע את הלקוח. זה שקיבלנו למעשה מעין קלירנס, זה עדיין לא אומר שום דבר, עדיין לא אומר שום דבר. כדאי לדעת את זה ולידע. רבותיי, אני שמחתי מאוד, אני מקווה שהעברתי לכם את החומר גם בצורה מעניינת, וגם חידשתי לכם, או חיזקתי לכם. זהו, אנחנו נקווה שניפגש בהרצאות הבאות שתהיה לנו. ושיהיה לכם בהצלחה בהמשך הקורס. שמחתי מאוד. שיהיה לכם המשך נפלא וסוף שבוע נעים.